מחקתי אותו ושמתי רק קרים. תקראו את הסרטון ושמתי רק קרים. עכשיו קדימה, אז מוצא פה, זהו, אין יותר שיער. איזה בלתי. הבאתי את האיפור קדימה. מה? הנה אני שנייה בריין. כאבת. אוי, אמרתי שאני אוריד את הפילטר. ככה נראה לי פילטר. צפה. כאילו לא ככה אני... נראית יותר יפה. נראה לכם ממראה. אז אמרתי להראות את הטלפון חוסם לי. אכפת לי. קדימה כל לא עושה לא! אל תשאירו אותי כאן לבד. בסדר, הנה, אני שנייה ביו. כמה כבר התעקפתי, מי ישמע? יא, מה קרה לספוגית? לא נס תקרא לה. טוב, לא אכפת לי ממנה עכשיו. כתוב ואני חייבת לציין שאני לא שמה כאן סילר, כי נגמר לי ואין לי מה לעשות בזה. מה? הנה אני בא עכשיו. אני רק שמה מסקרה וסורמק ואודם ובא. לקניון. לסופר. איזה סופר? בואי, הולכים לדעתי, בואי כבר. אז לדעתי, לא אכפת לי. חייבת להתארגן יפה. אם יראו אותי זוועה, בואי לחיים שלך. גבות, אני לא מסדרת, הגבות שלי יפות. קדימה סומק וסיימנו. פה משלב יצא לי, אני חייבת להגיד, אבל... אני אפתח לי, אני אקח איתי.